היי כולם, אני בשלב של בדיקה תקופתית של המיקרופונים. בין היתר אני עובר ומיישר את הגריל של ה-58 שהוא מועד לנפילות ומכות, ואז הוא מאבד את העיגוליות היפה שלו, והייתי אומר שזה קצת לא נראה יפה כשזמר או דובר בא למיקרופון והוא נראה כזה חבוט ומסכן. אז בהזדמנות הזאת אני גם מיישר, יותר נכון מתקן את העיגול שלו. אני רוצה להראות לכם איך אני עושה את זה. זה די פשוט, לא דורש כלים מיוחדים. בואו נראה. דבר ראשון, נפרק, נפריד. אני שולף את ה... מגן רוח הפנימי, אוקיי, אותו אנחנו נרחץ אחר כך. עכשיו אני מוצא מברג או איזשהו כלי, יכול להיות שופין, משהו שיש לו ידית עם קצה כדורי כזה, לא לדוגמה משהו כזה שהוא, אתם רואים, הוא שטוח. אני רוצה משהו שהקונטור שלו יהיה דומה לרדיוס של הכדור של הגריל בפנים, קצת יותר קטן ממנו. זאת אומרת, כאילו העיגול, הקוטר של העיגול הזה יותר קטן מהקוטר של העיגול הזה. אוקיי? אני תופס אותו פה במלחציים, זה יכול להיות אבל בכל דבר אחר. עכשיו, אתם, יש לנו פה שלושה אזורים דפוקים, אחד כאן, עוד אחד כאן ועוד אחד כאן. נתחיל מזה שהוא הכי עמוק. אני מניח אותו על הראש של המברג, אבל ממקם את הפיק של הראש של הידית בדיוק במרכז השטח הבעייתי. אז אני לוקח פטיש פלסטיק, זה לא כזה של יום עצמאות, ובעדינות מקיש רק מסביב עד שהאזור הנמוך חזר להיות גבוה. אותו דבר כאן, יש לנו עוד אזור פה. כאן. זהו, נראה לי שהוא מסודר, אפשר עוד אביסה לפה. ככה. אוקיי, זהו. הגיל הרבה יותר יפה וסימפטי, כמעט כמו חדש. בואו נעשה עוד אחד. יש לי כאן אחד עם איזה מכה אחת יפה כאן ועוד אחת קטנה פה. אוקיי. צריך בעדינות כל פעם לתת עוד קצת כדי שלא נשקר מקום אחר יותר מדי. עכשיו יש פה עוד אחת ככה, פה יש איזו בליטה, גם פה יש איזו בליטה. זהו, נראה לי בסדר. יש פה עוד אחד, הנה, עוד משהו עם איזה קווץ' קטן כאן. סיטו, כמו חדש.